תלמידה גויה מתקשרת למורה שלה. שלום, באמצע הלילה, אומרת לה, שלום למורה, את יכולה בבקשה לחזור על מה שאמרת היום בשיעור? אז המורה אומרת לה, וואו, מה, זה היה כזה מעניין מה, מה שלמדנו היום? היא אומרת לה, לא, לא, אני פשוט לא מצליחה להירדם. שלום לך, הרב יוסף סגל. שלום וברכה, הרב צבי, צידון. שלום וברכה, אנחנו נמצאים בפרשת, לך לך, בעירה. בעירה, אנחנו בפרשיות עכשיו של... גם לך לך בעירה, שניהם מדברות על אברהם אבינו, כל התקופה הזאת שחיים עם היהודי הראשון, במסירות נפש לפרסם את האלוקות בעולם. בדיוק, בדיוק, ואנחנו רוצים לדבר על, על החיבור, כמובן ממכתב של הרבי מלובביץ' ברעיון חסידי, על, על, על אברהם אבינו ואיך שהוא היה אחד עם הקדוש ברוך הוא. אני רק רוצה להגיד ככה, זה גימטריה קטנה, מה שנקרא פרפראות חמודה, שאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה משהו שאנחנו משתמשים בו כמה פעמים ביום מן הסתם. אחד זה גם גימטריה של אהבה. אחד זה... ואהבה זה אותה גימטריה, 13 ו-13. אז הכל אחד והכל מאחד והכל באהבה. אז אם אתם אוהבים את השיעור ואתם רוצים לעזור לנו טיפה בהפצה, אתם יכולים לעשות את הלחיצה קטנה על הלייק, ואז עוזר כבר עכשיו, כבר עכשיו, שלא תשכחו, ללחוץ לייק, זה עוזר לנו באלגוריתם, שזה מקדם את הסרטונים, ואנחנו כמובן נמצאים בכל אפליקציות הפודקאסט ויוטיוב, חפשו רעיון חסידי, זריקת חסידות, רעיון חסידי וכו'. כמובן השיעור בחסות All My Children, הם רשת גני ילדים בניו יורק, שיהיה להם המון הצלחה כמובן. אז בואו נתחיל כמובן מבפנים, וכמובן בתיאור יהיה לכם את, את, את מה שאנחנו קוראים פה. תתחיל יוסף. מובא בשיחה, מאמר הצמח צדק, כן? הרבי מלך המשיח שליטה מביא לנו שיחה של הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, בא הוא מביא מאמר חסידות שאמר הרבי השלישי של חסידות חב"ד, הרבי הצמח צדק. על הפסוק שאומר הנביא יחזקאל, אחד היה אברהם. אומר הצמח צדק, הרבי הצמח צדק, אברהם היה בבחינת אחד. האחד העיר באברהם בכל העניינים, והוא נעשה בבחינת אחד. עד כאן לשונו של הרבי. זאת אומרת, האחד, זה לא רק שהוא היה בפשטות, אחד היה אברהם, אחד ויחיד ומיוחד, אלא האחד, השם אחד, כמו שהזכרת קודם, הרב צבי, השם אחד העיר בו בכל פרט. אז כל המהות שלו הייתה אחד, אחד היה אברהם. כל המהות שלו הייתה השם אחד. פירוש, מסביר לנו הרבי, בתחילה העיר אחד באברהם. מה זה שהעיר בו האחד? היו שני דברים, אחד ואברהם, והראשון העיר בהשני, ולא עוד, אלא שהעיר בכל ענייניו של השני. אבל אחר כך נתעצמו להיות דבר אחד. אברהם נשא אחד, איך הדיקר? רבי דיוויד השתפרוש, מציאות אחת. כל המהות שלו נהייתה אחד זה. בתחילה זה היה יש אחד ויש אברהם. כך הוא התעצם מהקדוש ברוך הוא, שזה נהיה אברהם האחד. יפה, ועד דרך מה שכתוב, מה שכתב הרמב״ם בהלכות דעות, כשם שהחכם ניכר בחוכמתו ובדעותיו, הוא מובדל בהם משאר העם, כך צריך שיהיה ניכר במעשיו, במאכלו ובמשקהו, ובעילתו ובעשיית צרכיו, ובדיבורו, והלכו ובלבושיו, וחלחול דבריו, ובמסעו ומתנו. אחר שהביא הכל, הכלל במעשיו, מנה סדר הדברים. זאת אומרת, הרמב״ם כתב שבהלכה למעשה, שאם אתה בן אדם חכם לדוגמה, שזה ניכר בך, לא רק בדעות שלך, גם בדעות שלך כמובן, ורואים שאתה מובדל משם, כך צריך שיהיה ניכר במעשיו, המעשים שלו בכל דבר, באוכל, בשתייה, בכל מאגר, יהיה ניכר שאתה בן אדם חכם. לא להיות עם הארץ, וגם לא להתחפש לעם הארץ, להיות אתה עצמך, בכל, בלבושים ובכל. הרי שבין שייכותו של החכם אל שער העם,
שהחכם ניכר ובין הבדלתו מהם, והוא מובדל, צריך לומר בשווה, כשם כך, אין בחוכמותיו ודעותיו, שהם שני עצמותו ומותו של חכם, אין במעשיו. זאת אומרת, זה לא רק בשכת, זה גם צריך להתבטא במעשים שלך. אף שלכאורה, אין אלו, אין עניינים חיצוניים שלו, ועל דרך זה, הוא תוכן דרישת נשיאי חב"ד. לכאורה, אומר רבי, רגע, זה עניינים חיצוניים. זה שהוא חכם, אז הוא חכם. אז למה בחיצוני הוא גם צריך להיות לראות חכם? הוא אומר, לא, זה התוכן של הדרישה של נשיאי חב"ד. מעט השייכים אליהם, מי שרוצה להיות, לכל השייכים אליהם, שיהיו חסידים. כמו שחכם ניכר בו שהוא חכם, אז חסידים, שיהיו חסידים. אין לו לא רק להיות איש ואישה אשר מאיר בו, הובה אור החסידות. זאת אומרת, יש אחד כזה ואחד כזה, מה שאומרים, אחד בלב, אחד בנשמה, ואחד במעשים, פה מסביר הרבי. אלא שיתאמצו עם, התעצמו עם אור תורת החסידות ומידות החסידות עד שיהיו לאחדים ממש, יראו בהם בכל ההילוך שלהם, באוכל שלהם, איך שהם אוכלים ואיך שהם הכל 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 ואיך שהם מתלבשים, שיראו שזה חסיד אמיתי, שהכל, שהכל יתלבש להיות אחד, כמו שאברהם אבינו עם הקדוש ברוך הוא ראו בכל מקום ואתר שהוא אחד עם הקדוש ברוך הוא, אז שגם יראו על החסידים שהם אחד. תמשיך. וצדיקים, ובפרט נשיאים, מנהיגי ישראל, דומים לבוראם. כן, ככה אומר לנו המדרש. צדיק דומה לבוראו. ומה הקדוש ברוך הוא אינו מבקש אלא לפי כוחן, והוא הנותן לך כוח, כך נתנו נשיאינו, לכל אחד ואחת מאיתנו, כוח. אשר בהשתדלות הראויה, נוכל למלא דרישותם הנזכרת לאל, וכל אחד ואחת מאיתנו הדבר תלוי. זאת אומרת, כמו שכל יהודי מאיתנו יודע, מהרמב״ם הבנו, מהרמב״ם שכשם שחכם ניכר במעשיו, לא רק בדעותיו, אז כך גם כן יהודי, הוא בן מלך של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, זה ניכר עליו בכל פרט, לא רק בזה שהוא מאמין, הוא גם, הוא רואים את זה באכילה שלו שהיא שונה, היא עדינה יותר, הוא מברך לפני וכו' וכו'. אותו דבר גם כן אומר הרבי ברמה של חסידות, שאנחנו רוצים להיות חסידים של הרבי. הרבי אומר לנו ללכת ולהפיץ את החסידות לכל מקום, לעזור לו עוד יהודי, כן, בבית חב"ד, לעזור לו להביא אותו לסעודת שבת, להניח לו תפילין ברחוב. שיהיה לנו צורה של חסיד. אז זה יהיה ניכר עלינו, כן, שלא רק באמונה או רק ב... מה שנקרא בעניינים האישיים שלנו זה יהיה, אלא גם פשוט ביום, יום, בכל פרט, יהיה ניכר, הרב אמר, אוכל חסיד, יושן חסיד, לומד חסיד, בכל פרט ניכר, שאתה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וצריכת להיות חסיד של הרבי. תברך אותי, מר יוסף, מלך הרב יוסף סגל. שתזכה להיות חסידים, שתזכה, הרב צבי, כן, ביחד להיות חסידים. אמיתיים. אמיתיים. מכף רגל ועד ראש. אמן, בעיקר ש... וגם את הקהל הקדוש שלנו. שכולם יזכו להיות חסידים של הרבי. הרבי, כך שמעתי שהרבי פעם אמר, שחסיד שלי זה אחד כזה, שיש כמה דרגות בחסידים. יש אחד שהוא שמע ניגון חסידי, אחד שלמד תורה של הרבי, כמה שיותר. אבל הרבי אומר, אחד כזה, שתמיד המחר יותר יפה מהיום של אתמול. תמיד הוא יודע שהיום יהיה יותר טוב, כמו שאמרנו, לא להסתפק בניגון חסידי, לא רק ב... משפט תורה של הרבי שמענו, גם לדאוג שהמחר יהיה היום, אחר היום, יהיה הרבה יותר טוב. ובזאת שנזכה עוד היום, שהרבי מלך המשיח שליטה, יבוא ויגאל את כולנו לארץ ישראל. שנזכה להיות חסידים אמיתיים, בשורות טובות.